אז קוניצ'ווה, היום נעשה סרטון על ערכת ממתק. זה ערכת ממתק שקיבלתי אותה, אחד מהקופסאות פתיחה, נראה לי קנדי ג'פן, והיא ממש ממש פשוטה, היא לא מסובכת בכלל והיא חמודה וכיפית. בעיקרון זה לקוח מה... סוכריות, לא סוכריות, הממתקים האלה, הנשנוש הוא שוקולד פטריות כזה, או שוקולד בצורת פטריות, וזה כזה חמוד וטעים, והם באים בכל מיני טעמים. אז הם עשו גם ערכת ממתק, שזה ייי, טן טן טן. אז בוא נתחיל, בוא נפתח את הקופסה. בוא נראה לכם את הקופסה, סליחה, הנה הקופסה מקדימה. הנה מהצד, מראים לך מה יש בפנים. והנה פה מאחורה ואיך להכין. אז לערכה הזאת צריך מים חמים. אז זה מה שיצא מתוך הקופסה. יש לי פה גש שבלונות, ויש לי פה צורת כאילו פטריות כל מיני סוגים. אחרי זה יש לי ביסקוויטים של הפטריות, לא יודעת, העמוד שלו או משהו כזה, הבסיס של הפטריה. אז בואו נראה לכם איך זה נראה. או, תראה איזה יופי, קסם. השקעתי טוב במצלמה שתוכלו לראות את כל הדברים האלה. זה ביסקוויט כזה, והוא נראה לי ביסקוויט פשוט, לא יותר מדי, הוא טעים. והדבר הבא שקיבלתי זה עטי שוקולד. אז יש לי פה שוקולד לבן, שוקולד רגיל ושוקולד טוט, שאני הולכת להמיס אותם ואני אראה לכם איך. אז בוא נתחיל. אז הדבר הכי חשוב בערכה הזאת שאתה צריך זה מים, מים חמים מהקומקום. אז בזהירות לילדים הקטנים שמשתמשים בערכה הזאת, ופשוט להכניס את העטים בפנים ככה ולחכות כמה דקות עד שהכל נמס ורח, ונעשה את השלב הבא. אחרי כמה דקות הכל נהיה כבר רך וחם שאפשר להשתמש בזה. אז בוא נראה לכם איך. אז קודם אני אקח את העיפרון החום, את השוקולד החום יותר נכון, ואני פשוט אמחץ את זה פה או פה או פה, איפה שאתם רוצים. נראה לי אני אעשה את זה הנה. אחרי זה, אם אני רוצה עוד צבע, אני יכולה להשתמש. הנה, בדיוק ככה. שהשוקולד יצא בכל מיני צבעים, לא רק צבע אחד. אחרי זה אני לוקחת את הביסקוויט ופשוט שמה אותו פה מעל. בזהירות שהכל יעמוד. ועושים ככה לכל השבלונות, בכל מיני צבעים, כל מיני גוונים, איך שאתם רוצים לעשות את הפטריות שלכם. אז בואו נעשה את זה מהר. טוב, ניסיתי להעמיד את כל השוקולדים כמה שאני יכולה, והכי חשוב, לפריזר, עד שהכל מתקשה והופך לשוקולד. אז הנה זה מוכן, אחרי שזה היה במקרר, נראה לי אולי חצי שעה, שעה, לא בטוחה בדיוק, בעיקרון תבדקו עד שזה מתקשה. אז בואו נעביר את הכל לצלחת. הנה הצלחת שלי. או, יצא בקלות אחד. הנה, עוד אחד יצא בקלות. כולם יוצאים דווקא ממש בקלות, איזה יופי. הנה כל השוקולדים שיצאו, וחלק מהם נראה לי שמתי יותר מדי שוקולד, אז זה יצא כאילו מהצדדים. אז אני פשוט פעם באה כשאני ממיסה וממלאת הגומות של הפטריות, אני קצת לא אשים יותר מדי. נראה לי פה שמתי קצת יותר מדי, אבל זה כזה חמוד. יצא לי פה עוד אחד, גם היה לי קשה להעמיד אותו, הוא כאילו נראה כמו פטריה שיטאקי כזה. היה לי קשה להעמיד את הביסקוויט, אבל עדיין זה כאילו כזה חמוד. והנה הפטריית תות שלי, ממש יפה יצא, נכון? וגם זה יפה, הוא קצת עקום, אבל עדיין הוא יצא ממש חמוד וטעים, נראה טעים רצח. ויצא לי גם פטריה כזאת.
לא הכל יוצא כזה מושלם, צריך פשוט לעבוד על זה יותר טוב ממה שאני עשיתי, אבל עדיין זה נראה כזה חמוד וטעים. אני רוצה לטעום את השוקולד תות. ממש טעים, מאוד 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 טעים. אין, שילוב מנצח, שוקולד ותות, כאילו מה, איך אפשר להגיד איך זה לזה. בוא ניתן את הפטריה השבורה שלי פה. טעים רצח. הערכה הזאת ממש פשוטה, ממש קלה, ממש כיפית, טעימה. עדיף לקנות אותה מאשר לקנות את השוקולדים מוכנים כבר, כאילו הפטריות שוקולדים מוכנים, כי זה חוויה כיפית, אתה מכין את זה וכל זה, ממש יהיה כיף. וזהו אנשים, אני מקווה שנהנתם, אל תשכחו לעשות לייק, לשתף, תגובות, הערות, וזהו, תהנה.